אוקיי, אז ערב טוב לכולם. תודה רבה שהצטרפתם. לי קוראים שחר מיטלמן. נמצא איתנו היום אורח שאני למדתי ממנו המון, נעזרתי בו המון. הוא עשה פה איזושהי מהפכה לא קטנה בכל עולם הרפואה האלטרנטיבית, ובאמת צריך להודות לו על כל העזרה שלו לאנשים בארץ וגם בעולם, ועל כל המהפכה הזאת שהוא הכניס פה לישראל. דוקטור גדעון רון, מאמירים. ערב טוב, שומעים אותי, הכל בסדר? אין כמו עידן הקורונה לדבר על מערכת החיסון שלנו. כי באמת זה הדבר היחידי שבן אדם עוד איכשהו יכול לעשות משהו לטובת עצמו בעולם כזה עוין, כמו שאנחנו חיים בו, לא רק היום, אלא בכלל, כל אחד מאיתנו מתעורר כל בוקר לזיהום אוויר שלא היה אף פעם, וחור באוזון, ונפולת רדיואקטיבית, וחומרי הדברה, וקצב חיים שאף פעם לא ידענו כמוהו. כך שבאמת, מה שאנחנו צריכים לעשות לטובת עצמנו עכשיו, זה הרבה יותר מאשר בעבר, שאפשר היה לסמוך על הסביבה שלנו שתומכת בנו. אגב, אם יש איזשהו משפט, שהייתי רוצה שתיקחו מכל השיחה הזו שלנו, זה אם אין אני לי מי לי. תתפלאו עד כמה, אנחנו קוראים לזה אגואיזם קונסטרוקטיבי, עד כמה הדאגה של הפרט לעצמו בקטע הבריאותי היא חשובה, בייחוד בעידן הקורונה כמובן, שזו מגפה שלא יודעים מאיפה זה בא ולאן זה הולך וכמה זמן זה יישאר וכולו. עכשיו, יש שני היבטים, שתי מחשבות יסוד שעוסקות בבריאות, אחת מנקודת ראות מכונאי, ואחת מנקודת ראותו של גנן. הרפואה המערבית, אני מייצג פה איזה מיליארד סינים, עשיתי דוקטורט בסין, ברפואה סינית, כתבתי גם באנציקלופדיה העברית בזמנו את הערך רפואה לא קונבנציונלית, זאת אומרת, אני מייצג פה את איך נגיד, את המפלגה האחרת, כן? לא זו שבשלטון עכשיו, והחשיבה הקונבנציונלית, המערבית, היא הרופא הוא מכונאי. הוא בעצם מקבל איזשהו כלי מקולקל, מכונה מקולקלת, והוא צריך לתקן אותה. ולכן משתמשים בתרופות וניתוחים. דרך אגב, לא תשמעו ממני מילה שלילית על הרפואה שלנו, המערבית, כרפואת חירום. אם צריך ניתוחים, אם צריך תרופות, אהלן וסהלן. אבל בעצם מה שצריך בייחוד כיום, זה לארגן את מערכת החיסון. כמובן שאפשר גם לא לדאוג למערכת החיסון ולהתחסן, אבל זה לא אותו דבר. עכשיו, אמרנו זה מכונאי, הרופא האחר, המחשבה השונה, זה הגנן. הגנן מטפח את הצמח. הגנן נותן לצמח את התנאים כדי לשרוד, להתפתח, להתקיים. הסינים אוהבים להגיד שהגוף שלנו קיים הרבה לפני שהרופא הראשון נולד. זאת אומרת, בגוף שלנו יש את היכולות לבנות את עצמו, לדאוג לבריאות שלו, רק שניתן לו את התנאים לכך. אז אתם בטח מכירים את הציפור תנשמת, ציפור עם פרצוף של לב, מכירים? תעשו ככה בראש אם אתם מכירים. בואו נחליט שזה ראשי תיבות, תזונה, נשימה, שינה, מודעות ותנועה. אלה חמשת הנושאים שהאדם יכול לטפח, לדאוג. עכשיו, למה התזונה היא ראשונה? אם הייתי שואל כל אחד מכם, ממה הגוף שלנו עשוי? והייתי מבקש לא לפרט 70 ומשהו אחוז מים וגידים ושרירים, אלא במשפט אחד, תשובת בית ספר מה שנקרא, הגוף שלנו עשוי מסך הכל האוכל שאכלנו פלוס מינוס בשבע השנים האחרונות. זאת תשובת בית ספר. כשנולדנו, זה מה שהאימא שלנו אכלה, היינו מחוברים אליה בחבל הטבור, ואז, ניתקו את חבל הטבור, מתחילה תחלופת תאים, כל שעה כמיליארד תאים מתחלפים לנו. לויקוציטים, טרומבוציטים, אריתרוציטים, you name it, פעם בשבע שנים, פלוס מינוס, תאי הגוף מתחלפים. חומרי הגלם
לבניית התאים החדשים, זה מה שאכלנו. כך שמה שעל הצלחת זה אנחנו בעוד יום יומיים. מכאן חשיבות האוכל. וכמובן שהאוכל הוא לא רק בונה את הגוף, הוא גם הדלק של הגוף, וזה כולם יודעים, הדלק של הגוף. עכשיו תארו לעצמכם שאתם ממלאים דלק בתחנת דלק, כן, במכונית, ואתם יודעים שאיכות הדלק תקבע אם השמשה הקדמית תהיה שקופה בעוד 10 קילומטר, אם הבלמים יעבדו בעוד 20 קילומטר, אם יהיה אוויר בצמיגים בעוד 7 קילומטר, כל אחד מאיתנו היה בא עם איזשהו מדיד לבדוק באמת שהדלק הזה הוא בדיוק מה שהוא צריך, אבל זה האוכל. לצערי, זה באמת נורא עצוב, מדברים על זה גם עכשיו בהקשר לחיסונים, איך חברות התרופות מנהלות את החיים שלנו מאחורי הקלעים, חברות התרופות מנהלות באמת את הממסד הרפואי מאחורי הקלעים, אלה החברות הלאומיות העשירות ביותר בעולם, ומסתבר שחברות התרופות לא כל כך מעוניינות שרופאים ילמדו תזונה. בפקולטות לרפואה אין לימודי תזונה, לצערנו. אגב, אני יכול להקריא לכם, יש משהו קצר מאוד, ספר בשם מיתוס החלבון. מיתוס החלבון. רופא אמריקאי, רופא קונבנציונלי, דוקטור גארף דייביס, כותב ספר על תזונה בריאה, ועמוד 32, התחלתי איפה ללמוד בבית הספר לרפואה, שם צללתי לתוך מערכת לימודים מאתגרת. אבל דבר אחד היה חסר, לימודי תזונה. אתם רוצים לנחש כמה שעות בילינו חבריי הסטודנטים לרפואה ואני בלימוד הדרכים שבהן המזון משפיע על גוף האדם? סך הכל שעה אחת. והשעה הבודדה הזו לא עסקה באמת בתזונה, אלא באופן שבו יש להחדיר פורמולה תוך ורידית לחולה שלא מסוגל לאכול כבר בכוחות עצמו. ומה לגבי מזונות שעשויים להיות בריאים לאדם? על כך לא נאמרה אף מילה. אין אינטרס לחברות התרופות שרופאים ילמדו תזונה, כי אז הם פשוט ייתנו פחות תרופות. לכן, זה הקטע שאמרתי קודם, אם אין אני למי לי. תחשבו על עצמכם, תבינו שהאוכל זה לא רק טעים לי, לא טעים לי, משמין אותי, מרזה אותי. זה בעצם הגוף שלנו, וחייבים לקחת את העניין הזה בתשומת לב. כי כל מערכת החיסון בעצם בנויה על גוף בריא יותר או בריא פחות. הסינים מאז ומעולם עסקו בצמחי מרפא. בשני מישורים, כתרופה וכתמיכה. כתרופה זה צמח אחד שעושה משהו כך או אחרת, כתמיכה, אתם יודעים מה, אם כבר, אני מקריא לכם, אני אקריא לכם מספר. השימוש הסיני בתרופות מן הטבע, אשר רובן מצמחים, מחולק לשתי קטגוריות עיקריות. האחת כתרופה בעת מחלה, והשנייה כתמיכה כשחולים וכשבריאים כאחד. הקטגוריה הראשונה מורכבת מצמח אחד או ממספר מועט של צמחים, הקטגוריה השנייה משילוב של צמחים רבים. לדעת הרפואה הסינית, השימוש בצמח אחד עלול ליצור תופעות לוואי, בעוד שמגוון רב של צמחים, כאשר כל אחד מהם נמצא במינון נמוך, עשוי למנוע זאת, ופה ניתנות, זה ספר שאני כתבתי, כן, אז אני יודע מה כתוב, ניתנות פה דוגמאות. זה נכתב בלי קשר לאינטרה, אבל האינטרה זה בדיוק זה. הרבה מאוד צמחים במינון קטן, אנחנו משתמשים באינטרה כבר שנים, אשתי גילתה את זה בזמנו, כשהיא סבלה מבעיות של גיל המעבר, יעצו לה לקחת הורמונים, היא לא רצתה, נכנס הביתה, משהו. אז הנה פה למשל רשימת הצמחים באינטרה, אנחנו רואים שלא מעט צמחים, אסטרוגולוס, ג'ינסנג סיבירי, פולן, קפסיקום ועוד, כן, רוזיפסיני, ריישי, בפירוש מודגש שהם לחיזוק מערכת החיסון. אגב, כל צמח שעוזר לגוף במשהו, הוא בעצם עוזר למערכת החיסון. והרעיון הוא לא לדכא סימפטומים, אלא לטפל בגוף. זה הרעיון הסיני בכלל. באמת, רופא סיני לעולם לא יגיד אני ריפאתי, אלא אני עזרתי לגוף להתרפא. כי הגוף יודע איך להתרפא, צריך לאפשר לו. והצמחים פה של האינטרה בהחלט עושים את זה. תנשמת, זה לא רק תזונה, זה נשימה אמרנו. השין של השינה חשוב לא פחות
מהטף של התזונה. אלה שני הפרמטרים שעדיין עוד יש לנו איזושהי שליטה פרטית שלנו. מה נאכל, מתי נאכל, כמה נאכל ומתי נלך לישון. בן אדם שמודע לבריאות שלו לא הולך לישון מאוחר. בייחוד עכשיו אגב בחורף, עכשיו למשל עוד מעט 9 זה בעצם 10, כי אנחנו בשעון חורף. אל תשכחו, אנחנו הזזנו את המחוק באופן מלאכותי, אבל השמש שוקעת הרבה יותר מוקדם. אחר כך המם של המודעות, מאוד מאוד משמעותי, כל מה שאנחנו מדברים פה, זה בעצם עניין של מודעות, הנושא של כעסים שמזיקים לכועס. עכשיו למשל אנחנו בתקופה של אי ודאות, כל הקורונה הזאת, כל המגפה הזאת, זה אי ודאות אחת גדולה, ודעו לכם שהמוח שלנו לא מסוגל לתפקד בתנאי אי ודאות. כל פסיכולוג מתחיל יודע, יש בעיה בתפקוד בתנאי אי ודאות. כל החיים בעצם זה אי ודאות. אני יכול לזכור מה היה אתמול, אני יכול לחוות מה קורה הרגע, אין לי מושג מה יקרה בעוד יום או בעוד שעה, או בעוד דקה. אז המוח לא יכול לתפקד, לא יכול. מה עשה לו המוח של ההומו סאפיינס? הוא יוצר ציפיות לגבי כל דבר אפשרי. בתת ההכרה כמובן. כאשר ציפייה לא ממומשת, אז נלחץ לנו כפתור. כלומר, אם אתם פעם מתרכזים בגלל משהו, או מתאכזבים בגלל משהו, או כועסים בגלל משהו, תדעו שלא התרגזתם בגלל מה שאמרו לכם, או עשו לכם, או לא אמרו לכם, אלא משום שהייתה לכם ציפייה בהקשר לדבר הזה, והציפייה לא מומשה. למה זה חשוב לדעת? כי זה עוזר לנו מאוד לרדת מהכעס, כי הכעס מזיק לכועס. אז אם קורה שמישהו אמר לכם משהו, העליב אתכם, או ציפיתם שיעשו ולא עשו, והתרגזתם, או התעצבנתם, איך אנחנו אומרים, נלחץ לכם כפתור, מיד תשאלו את עצמכם, רק אחד, הייתה ציפייה שלא מומשה, כי אחרת ממש לא הייתי מתרגל, וקחו אחריות על הציפייה, זה לא אומר שלא תפעלו בהקשר למה שקרה, דברו עם האנשים, whatever, אבל בשלוות נפש. גם דוגמה קלאסית שנותנים שהדבר הזה, מה שאני אומר לכם הוא נכון, אישה עוברת ברחוב, ואיזה גבר זר עובר על פניה, ומתחיל לקלל אותה כללות נוראיות, היא תסתכל עליו, תעשה ככה, לא מכירה אותו, אין לה ציפיות, איך אומרים באנגלית, whatsoever, לגבי הזר הזה, לא נלחץ לכפתור, אבל מישהו בחוג המשפחה, או חברים, או בעבודה, יקלל אותה, היא כן תתרגל. אני מקווה שאתם מבינים את הרעיון הזה, זה טיפ יוצא מן הכלל, בהקשר למם, למודעות, איך אנחנו יכולים, איך אומרים, שלא לבזבז אנרגיה, שהיא חזרה לנו אחר כך בריאותית, על דברים יומיומיים כאלה. הטף, מי שזוכר מה זה טף, שירים את היד, או תרים את היד? תנועה. טף זה תנועה. גם כן, דבר די מפוספס בתרבות שלנו, רוב היום אנחנו יושבים מול מחשב, יושבים לאכול, יושבים באוטו, אז קחו לתשומת לבכם, גם בחורף, אפשר לקחת מעיל חם, אם אין גשם אז בטח, אם הולכים לישון דרך אגב מוקדם יחסית, אפשר לעשות הליכה בבוקר, עכשיו בזמן הסגר בכלל, יש מספיק זמן, מאוד מאוד חשובה התנועה. תנועה זה גם קשור ליציבה, אם אתם מול מחשב, למשל, דאגו שמסך המחשב יהיה כמה שיותר נמוך, כדי שנסתכל עליו באלכסון, כמו שאני מסתכל עכשיו עליכם, באלכסון כלפי מטה, כי זה המיקום הנכון של העיניים. בדרך כלל בחוברות, כמו שבהרבה דברים יש טעויות, מה נעשה בנושא של רפואה, בחוברת שמדריכה איך לשבת מול מחשב, אז מציירים את המסך מול העיניים בקו ישר, שהוא פרלל לקרקע, ואנחנו פוקחים את העיניים, מסתכלים ישר על המסך, זה לא נכון. המיקום הטבעי של העיניים הוא כלפי מטה, כי לא נוצרנו בטבע עם מחשבים, אלא ללכת, והעיניים צריכות להסתכל כלפי מטה, כדי לראות איפה אני שם את הרגל, שאני לא אפול לתוך בור. חוץ מזה, ברגע שהעיניים מסתכלות כאישונים כלפי מטה, האף-אף מכסה חלק גדול מהעין, והוא מגן על העין. לכן, כאשר המסך המחשב הוא מולי, אני לא באמת
אפקח את העיניים לרווחה ואסתכל, אני אשאיר את העיניים במקום הנכון להם כלפי מטה, ואני אזרוק טיפה את הראש אחורנית. זה מה שאנשים עושים, ואחר כך סובלים מבעיות כתפיים וגב תחתון, כי זה מקרין. אז תורידו את הרגלית, כמו שאני עשיתי, מורידים את הרגלית של המסך, שמים אותה ישר על השולחן, שכן על הקיר או על משהו, אצלי זה על הקיר, אתם יכולים לתמוך, ולשבת מספיק גבוה ולהסתכל באלכסון כלפי מטה. טיפ יוצא מן הכלל לדור המחשבים שלנו. עכשיו, תזונה זה גם שייך לשתייה. תשתדלו לא לשתות בזמן האוכל, כי זה מדלל את מיצי העיכול, ללעוס היטב, ואז הרוק שנוצר הוא יעני כמו השתייה, שהאוכל לא יהיה מלוח מדי, כי אז זה מצמי, ואז זה צריכים לשתות. דרך אגב, אנשים לא יודעים, הרי במלח אין בכלל קלוריות, אבל זה אחד הדברים הכי משמינים שקיימים, כי רוב משקל הגוף זה מים, המלח הוא היגרוסקופי, הוא סופח נוזלים. אגב, עוד סיבה, מלח זה חומר מעולם הדומם, ואנחנו בעלי חיים אמורים לאכול או מהחי או מהצומח, אף בעל חיים בטבע לא אוכל מעולם הדומם. יש רק מקרים יוצא דופן שבעלי חיים יזיעו ואיבדו מלחים, אז הם מלקקים איזה מלח, סלע מלח כתרופה, אבל בגדול בעלי חיים כולם אוכלים או מהצומח או מהחי, הדומם מזין את הצומח, והצומח מזין את החי. יש איזה מהלך כזה כלפי מעלה. האדם מוסיף לו מלח, אם ייבש לו את הים ליד התלית, מוסיף לו את הנטרן כלורי, כי זה מוסיף טעם. אבל זה פותח תיאבון, כמו שאמרתי, גם זה משמין, ואז שלאט, ויש המון אנשים אגב שסובלים היום מלחץ דם גבוה, המון, ולוקחים תרופות, ויש המון תופעות לוואי לתרופות, אז מורידים לאט לאט את המלח, ואז שמים לב, תופעה מעניינת. בהתחלה האוכל פחות טעים, אבל החך מתעדן. חושים הם סתגלנים. למשל, כשאנחנו נכנסים מבחוץ, כשהשמש זורחת לחדר חשוך, בהתחלה לא רואים שום דבר, לאט לאט האישונים מתרחבים, ומתחילים להבחין בדברים. בדיוק אותו דבר, ואני עברתי את זה, מורידים בהדרגת המלח, האוכל בהתחלה לא טעים, לאט לאט החך מתעדן, וגרגיר מלח אחד מלוח כמו קודם חצי כפית, זה פשוט לא יאמן. אז פשוט לא, אל תסתכלו על המלח כעל חבר שלנו, ידיד שלנו, כמה שפחות. ויש תבלינים אחרים אגב שאפשר להוסיף מעולם הצומח, מכמון מזרחי וגם במה שאתם רוצים. בסדר. אגב, יכול להיות שיש כבר שאלות עכשיו, אז שחר, מישהו שאל אותך משהו? רוצים לשאול? יש, כן, יש כל מיני שאלות, רק אולי... על משהו שאמרתי עכשיו, שמישהו רוצה הבהרה או whatever. אז אני רגע אחפש רק מי שבקש. אני יכול לשתף בינתיים. מעולה, נשמח. כמו שאמרתי קודם, אשתי הביאה את האינטר הביתה. במקרה, באותה תקופה, עברתי אצל רופא שיניים, עשה לי קטר, משום מה הוא שכח לעשות סתימת שורש, אני לא יודע למה, to cut long story short, העסק נזדהם ועברתי ניתוח והקירת שן, שן בינה, וזה הקרין לי לאוזן, גרם לי לחרשות. עכשיו, בעבודה, במרפאה, מה, אני לא יכול להיות חרש, מה לא עשיתי, מה לא ניסיתי, שום דבר לא עזר, לא שומעים. אמרתי, וואלה, יש אינטרה בבית, זה גם קצת מתאים, לראש הסיני, יאללה, ננסה. התחלתי לקחת את האינטרה, ובאמת, אחרי כמה שבועות, העסק פשוט עבר, אני התחלתי לשמוע כמו קודם. עכשיו, יש מה שנקרא ברפואה spontaneous remission, זאת אומרת, עברה ספונטנית, כי אמרתי, וואלה, אולי זה מקרה, ואני הרי לא מאמין, עד שאני לא מנסה בעצמי, הפסקתי לקחת את האינטרה, אחרי איזה חודש ומשהו שזה עבר לי, וזה חזר. ואז אמרתי, או, עכשיו גדעון, אתה צריך לבדוק, האם כל זמן שאתה לוקח את הצמחים האלה, זה באמת מרפא אותך, וברגע שאתה מפסיק, העסק חוזר לקדמותו, או, זה באמת עוזר לגוף להתרפא. אז התחלתי שוב לקחת, לכמה חודשים, כמובן אחרי שבוע, עכשיו על... פחות זמן, קודם זה כמה שבועות שזה נעלם, עכשיו שבוע אחרי זה שוב נעלם לי, העסק הזה באוזן,
4-5 חודשים לא חזר לי, ואז הפסקתי את האינטרה כדי לבדוק אם זה שוב החרשות תחזור. סימן שהאינטרה זה באמת כמו תרופה, אהלן וסהלן, אבל זה לא באמת אפשר לגוף להתרפא. איך אומרים, טפו, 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 זה לא חזר, חיכיתי חודש, חודשיים, לא חזר, ואז התחלתי שוב לקחת את הכאב, הבנתי שזה פשוט תומך בגוף. גדעון, המון המון תודה. הרבה בריאות, ושנעבור את הקורונה בשלום, חבר'ה. אמן, אמן, שנה אזרחית טובה.